בחודש ספטמבר הקרוב אפל תקיים אירוע בו היא תכריז על מכשיר האייפון, אבל לא רק אייפון אחד, שני אייפונים. שנה שעברה חשפתי את האייפון 10 לפני שהוא הושק, והראיתי לכם איך הוא הולך להיראות, מה הגודל של המסך, ובעצם כל מיני סודות שעדיין היו שמורים טוב טוב. גם הפעם קיבלתי ממפעלים בסין, וקיבלתי גם אפילו כיסוי של חברת סקאץ' שמראה לנו מה המידות של האייפונים החדשים, האם הם יהיו קטנים, גדולים, האם יש להם שקע אוזניות, איפה יהיה הכפתורים, וזה בדיוק מה שאני הולך להראות לכם. אז זה אייפון 10 שכיום יש לכולם, ובואו נראה איך נראים האייפונים האחרים החדשים שאמורים לצאת. אז אייפון X פלוס הולך להגיע בגודל 6.5 אינץ', וכאן אתם יכולים לראות בעצם את ההבדלים בגדלים של המכשירים. המסך שלו הולך להיות ענק, קווי המתאר של המכשיר הולכים להיות גם ללא שטחים מתים בעצם, המסך הולך למלא את כל החלק הקדמי, כאמור זה, ומאחורה, בצדו האחורי של המכשיר, יהיו לנו שתי מצלמות וחלונית פלאש, זה בעצם יהיה אייפון X פלוס 6.5 אינץ', מחבר הטעינה רגיל, לייטנינג, לא USB-C, וכמובן גריל של ספיקר ואחד של מיקרופון, אין שקע אוזניות גם בדגם הזה. הדגם השני שכאמור לכאורה אומרים, טוענים שהוא יקרא אייפון 9, זה מה שאני מחזיק כאן, אייפון 9 הזה הוא 6.1 אינצ'ים וזה קצת יותר גדול ממה שיש היום אייפון X הנוכחי. הוא יגיע עם מצלמה אחת, ככל הנראה יקראו לו האייפון המוזל, שהוא יעלה קצת פחות מאייפון X ומאייפון X פלוס. עכשיו בצורך ההמחשה, מה הגדלים, איך הם מרגישים ביחס למכשירים אחרים, אז יש לנו פה אייפון 7 פלוס ויש לנו פה אייפון X פלוס, הם אותו הגודל בדיוק. אז אם יש לכם ביד אייפון 6 פלוס, 7 פלוס או 8 פלוס, תוכלו לראות איך ירגיש בעצם ה-X פלוס, ממש באותו גודל, אותו גובה, אותו הרוחב, המכשירים האלו זהים מבחינת הגודל. כמובן שב-X פלוס לא יהיו שטחים מתים למעלה ולמטה, יהיה מסך שיתפוס את כל המכשיר. השמועות לגבי המחירים מדברות על כך שה-X פלוס, הדגם בעצם שיהיה הכי יקר והכי טוב וחזק, יעלה כ-$1,000. האייפון 9, שיהיה בעצם האייפון המוזל עם המצלמה אחת, יעלה $800. והאייפון X שיש כיום, שייצא כנראה בדגם טיפה יותר משופר, אבל ייראה בדיוק אותו דבר, יעמוד על $900 במקום אותם $1,000 שאנחנו משלמים כיום. אז אם אתם מתכננים על האייפון הכי חזק, תחשבו על האייפון X פלוס. כל זה אנחנו נדע בספטמבר, ותזכרו איפה ראיתם לראשונה את שני הגדלים ושתי הדוגמאות הללו. אני הייתי שם מזרחי, בקרוב עוד חדשות מעניינות לגבי ההשקה של אפל. תעקבו אחרי עמוד האינסטגרם וכמובן כאן בוואלה טק. נתראה בקרוב.